תקשיב, כשאני אהיה בממשלה, לא יהיה חרדי אחד במדינה הזאת. לא יהיה חרדי אחד. אתה יודע מה, אתה איש... אחי, לא יהיה חרדי אחד. לא יהיה חרדי אחד. כן, כן. אתה יהודי? יהודים לא מדברים ככה. מדברים. אלוהים נתן לי ספר תורה ואמר לי לפרש אותה בעצמי ולא להקשיב לשום בן אדם שמזיין במוח. אני מאמין בספר תורה, אבל לא מאמין בהלכה. הלכה לכלבים עם כל החרדים. כן. אני אומר לך אמת, שתדע. אתה חולה? אתה בטוח שאתה יהודי? כן, יהודים לא מדברים ככה. כן, כן. אתה לא יכול לדבר ככה, אתה לא תגיד לא יהיו פה חרדים. מה זאת אומרת? אתה לא תגיד לא יהיו פה חרדים. הוא לא יהודי, הוא לא יהודי. אתה מלא שנאת חינם, זה מגעיל אותי, אחי. אתה יודע מה, אתה לא השם שלך. אני אנקה את המדינה הזאת. אתה צריך לנקות אותך. אני אנקה את המדינה הזאת. אתה צריך לנקות אותך, אתה סירחון, מה זה דבר הזה? לא יהיה, זה לא שנאה. זה לא שנאה. אתה טוען שרפו כן, ברוסיה? כן. מי שהיה נרדף לא יכול לרדוף אחר. באמת. אז זין בעין אני אשנה את זה. אתה לא יכול. זין בעין אני לא יכול, אתה תראה. אתה תראה. אתה תראה. אני אגיד לך משהו? כן. אני הרחתי לך שגיליתי שנה. על הזין שלי. איזה תטראות? בוא נעשה תטראות, באמת כדאי שתיכנס לאוטובוס. באמת סמיון, אתה יודע מה הכי עצוב? כן. ככה אתה נראה שלא מאחורי הבא. זהר. לא, תיזהר, אוטו יוצא, תיזהר. לא מהיר. אני אומר לך, תקשיב. אתה מתבלבל ביני עם מישהו אחר. עוד פעם אני אומר לך, תיזהר. אני לא מאיים, אני אומר לך תיזהר. לא יקרה כלום. תיכנס לאוטו, מה תגיד לי תיזהר? חתיכת חצוף שונא יהודים. אתה שונא יהודים. תיזהר. אם אתה תגיד שקרים, אני אומר לך לך בפנים. תיזהר. מה תעשה לי? מה תעשה לי? אני אומר לך בפנים. אם אתה עוד פעם תגיד לי שאני שונא יהודים, אתה לא תגע לי פה אף אחד. אפס.